בעידן שבו פודקאסטים הפכו לכלי תוכן מרכזי, ההבדל בין פודקאסט לפודקאסט הוא מה שנשמע ומצטלם ברמה הגבוהה ביותר ומתחיל במקום אחד, Playback for You. הקלטה וצילום פודקאסט באולפן מקצועי מאפשרים לכם להעביר מסר חד, איכותי וממותג, תוך חוויה חלקה ונעימה מול המיקרופון והמצלמה. באולפן תקבלו סאונד נקי ועמוק, ללא רעשי רקע או תקלות, לצד צילום באיכות גבוהה, שמעניק לפודקאסט שלכם נראות, סטייל ואווירה נעימה. מושלם לשיווק ברשתות חברתיות, תאורה מקצועית, רקעים מעוצבים וצוות מיומן שידאג שכל פרק יצא מדויק, מוקפד ומוכן להפצה בכל פלטפורמה. אם אתם רוצים להעלות את הרמה של התוכן שלכם, למשוך יותר מאזינים וצופים ולבנות מותג חזק, הבחירה היא Playback for You, הצעד שמבדיל בין פודקאסט רגיל לפודקאסט מוביל. גם יפה.